הורים מתקשרים אליי ואומרים, אני מרגישה שמה שאני לא יושבת כל היום עם הילדים לעשות עבודות יצירה תוך הקשבה לבטהובן וקריאת עמוס עוז. אני מתביישת שהילדים רבים כל היום ורואים פורטנייט כל הלילה. אני מפחדת שזה גיל קריטי לרכישת מיומנויות והילד מחמיץ. אני מבולבלת מחוסר הוודאות, הבית שלי נראה, נשמע ומריח כמו פרק של פאודה, עד מתי? אז אני אומרת להם ולעצמי, חלס, חלס. חטא, חמלה עצמית, כולנו הורים כמיטב יכולתנו, אפשר לעשות רק מה שאפשר לעשות. למד, לא נורא, הילד אוכל רק שניצל וצ'יפס, הוא לא ימות ברעב, הוא כל היום במסכים, הוא לא ידבק בשום דבר. א', אפשר לתקן הכל, לא יגרם להם שום נזק בלתי הפיך. סמך, סבלנות, ייקח עוד שבוע, עוד שבועיים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה.